קוראים לי טובית, גרה בשדרות. אני עובדת משפחה, אני עובדת בעסק משפחתי, שזה אבא ועוד שני אחים שלו. אני עובדת כבר 17 שנה שם. והפחד שבעצם אני מסתובבת ביניהם, הם בני כמעט 70, חלקם כבר 70 וחלקם 68. והם פחדו, כאילו, אם אני אדבק, אז אני אדביק אותם. זה לא פשוט, זה עסק משפחתי שגם אחים עובדים וגם בני דודים עובדים. זה די מורכב. ובגללם עשיתי את זה. זה התחיל שבעצם ב-11 לפברואר. היה לי מחזור סדיר כמו כל אישה נורמלית. וב-18 היה חיסון ראשון. ולצערי, ב-18 שקיבלתי את החיסון הראשון, חזר דימום בצורה מטורפת, עם קרישי דם, עם כאבי בטן של התקפות של שעות על גבי שעות. ביקרתי בבית חולים באשקלון ביום ראשון, יום חמישי החיסון, ביום ראשון התחלנו את המסע של הרופאים. זה יום ראשון באשקלון, בבית חולים. לא בדיוק הבינו מה קורה, מה זה. אמרו, תמשיכי הלאה למעקב של רופא נשים. במשך שבוע ימים הייתי אצל שלושה רופאי נשים, בבאר שבע, באשקלון, ושוב באשקלון. אף אחד לא הבין, אף אחד לא שיער, אף אחד לא חשב שזה בעצם מהחיסון. הגעתי לרופא באשקלון כבר במצב של התמוטטות, סליחה, באר שבע, והוא אמר לי, השלכה של גיל המעבר, את צריכה לקחת איזשהו כדורים מסוימים וזה יעשה לך איזשהו סדר והכל יהיה בסדר. לא דובים ולא יער, הכדור שהוא נתן לי רק עשה יותר גרוע, לא סידר שום דבר, לא עשה שום דבר. הגעתי למצב של חולשה מטורפת, הגעתי למצב שלא אכלתי ללכת ברגליים. ואני אמר בשבת בבוקר, בואי ניסע לבית חולים, שבת דוחה שבת, אנחנו שומרים שבת, והוא אמר, זה דוחה שבת, בואי ניסע. אמרתי, נמאס לי, אף אחד לא יודע מה יש לי, נשבר לי כבר כאילו להיות במצב הזה, זה לא מצב שכאילו, די, כאילו כמה את יכולה לסבול, ובעצם אין שום טיפול. יום ראשון בבוקר, שוב הגעתי לאשקלון, למרפאת נשים, ומשם הוא אמר לי, אין מה לעשות איתך, מפה זה לבית חולים, תבחרי איזה בית חולים שאת רוצה, ושם תלכי. אני ממשיכה עדיין לקחת את הכדורים, והרופא הספציפי הזה אמר להפסיק את הכדורים ולהגיע לבית חולים. הגענו לבית חולים באסותא באשדוד, הגעתי כבר מקופלת, כבר הגעתי לכיסא גלגלים, כבר לא הייתי מסוגלת לתפקד, כבר לא יכולתי ללכת ברגליים, הייתי חלשה ממש כמו בן אדם שעושה ספורט, בן אדם שמתפקד, פשוט הגיע לשבר כלי שהוא הגיע לכיסא גלגלים. אני בת 47 וחצי בכיסא גלגלים. הגענו למיון, הרופא שאל אותי מ-1 עד 10 עד כמה אני כאובה, אמרתי לו, נגיד לחפר, אני לא מאמינה שאני ארזיק אפילו מעמד היום, כאילו חשבתי שאני הולכת למות. אמרתי לבעלי, תקשיב, אתה תיקח את המשכות של הבית החדש, אני לבית החדש לא מגיעה במצב הזה. הוא ישר אמר לאחות לתת לה זריקה ולהתחיל עם כל הבדיקות. התחילו לעשות לי כל מיני בדיקות, בדיקות פולשניות, בדיקות וגנליות, כל מיני בדיקות קשות, לא קל. אני עדיין מדממת, כבר כמעט 3 שבועות, וקרישי דם עדיין, כאילו אני אחרי לידה. עכשיו בת 47 וחצי, לא ילדתי ולא שום דבר אחר, ואני ממשיכה לסבול. אחרי כל היום הקשה הזה שעברו ובדקו וזה, החליטו שלתת לי כדורים של קרישת דם. קרישת דם, ממתי כאילו אני אמורה לקחת כדורים לקרישת דם, כאילו אני לא לוקחת כדורים בכלל, אני לא כרונית, אני לא, אין לי משהו שבעיה של דילול דם. ונתנו לי בעשות הטיפול של 3,000 מיליגרם ליום לקרישת הדם, ואחרי כמעט שבוע זה הפסיק. זה היה חודש וחצי, קשה מאוד. יש לי אפילו תמונה שאני נראית שם, אז פשוט זוועה וחלשה. לא האמנתי שאני אגיע למצב הזה, לא האמנתי שאפשר להגיע למצב כזה בכלל. במהלך החודש הזה קרו גם דברים פתאום לא רציונליים. הייתי בסופר פארם, ופתאום רגל אחת ימין השתתקה. אני רוצה לנהוג ברכב, ובערב, בעיקרון אני נוהגת עם משקפיים מרחוק, פשוט קשה היה לי לראות. אני אומרת לבעלי, בוא תכנת אותו, אני לא רואה, אז הוא אומר לי, מה את לא ראיתי משקפיים?
אז היה לי גם בעיות בראייה. זאת אומרת שקרו מקרים, קרו כל מיני דברים תוך כדי החודש וחצי הזה שקרו לי בגוף, ולא השלחתי את זה שזה מהחיסון. אחרי ששמעתי אנשים שמדברים על נימולים, על בעיות בראייה, אז הבנתי שגם זה פגע בי שם. לקח עוד איזה שבועיים לפחות. זאת אומרת שכמעט חודש וחצי לא הייתי אני. הייתי עדיין חלשה, הלכתי לעבודה, כי אני מנהלת עסק, אבל עדיין זה לא אני ב-100% היה. זאת אומרת, זה לקח זמן לגוף עד שהוא נרגע, עד שהוא חזר לעצמו. זה לאבד דם במשך חודש ימים, זה לא פשוט. זה פשוט אסון, אסון. יש לי ילדה אחת, ואני לא מוכנה לחסן אותה. אני לא מוכנה שהיא תעבור את מה שעברתי, והיא יחידה שיכולה להביא לי נכדים, אז בטח אני לא הולך לדפוק לה את הרחם. אין מצב בעולם, אין מצב. אין מצב גם שישכנעו אותי הכי הכי בעולם, אין מצב שזה יקרה.